בואו להכין איתי אורז עיראקי משגע בקלי קלות. אני מתחילה. אני מכניסה לתוך סיר 3 כפות שמן. ואני ממתינה שהשמן יתחמם. השמן חם, אני מכניסה לתוך הסיר קוביות מבצל גדול. ואני מקרמלת את הבצל לפחות רבע שעה. עד שהוא הופך לממש חום. חלפו 5 דקות ואני כבר רואה שהבצל משנה את הצבע, אבל זה לא מספיק. ואני ממתינה לפחות 10 דקות נוספות, ואנחנו נראה ביחד איזה צבע יתקבל כאן במהלך הבישול. חלפו 15 דקות, הבצל ממש חום. תסתכלו, אתם רואים את ההבדל? אל תעשו קיצורי דרך, תתגנו אותו 15 דקות בדיוק. זה הזמן להוסיף 2 כפות גדושות רסק עגבניות. אני מטגנת את רסק העגבניות עם הבצל 3 דקות, עד שרסק העגבניות משנה קצת את הצבע. בשלב הזה אני מנמיכה להבה. הלהבה שלי היא להבה בינונית. זה הזמן להוסיף תבלינים. כפית גדושה מלח, כפית פפריקה מתוקה, חצי כפית פלפל שחור וכף בהרת. אני מערבבת. אני מגבירה להבה ואני מוסיפה 4 עגבניות מגורדות. אני מערבבת. הרוטב רותח, אני מוסיפה 2 כוסות אורז. ואני מערבבת. אני מנמיכה להבה. תראו איזה צבע משגע, והטיבול סופר מסורתי, עיראקי, בדיוק כמו שעיראקי צריך להיות. אוקיי, שאני רואה שהרוטב מכסה את כל האורז, אני מוסיפה 3 כוסות מים רותחים. בשלב הזה אתם תואמים את המים. אם חסר לכם מלח, זה הזמן להוסיף. תערבבו היטב, כדי שלא יהיו לכם גושים של הרוטב. אני סוגרת מכסה ומבשלת 22 דקות. חלפו 22 דקות, האורז שלי מוכן, אני מקבה להבה. תראו איזה אורז מושלם. אני אתן לו טיפה להצטנן ואני אערבב אותו. אני מעבררת קצת את האורז ואני אחזור אליו שהוא יצטנן. לא ממש לחפור לתוכו, רק מלמעלה. אני סיימתי, התקבל אורז מושלם, טעים, ואני ממש ממליצה לכם להכין אותו. תודה רבה שצפיתם, נשמע במתכונים הבאים. אין כמו הבית, ואין כמו התבשילים, הטעמים והריחות שנמצאים בו. בעולם כל כך דינמי ולחוץ חשוב לקחת פסק זמן.
אתר האוכל תבשילים וחלומות יהפוך את הבית שלכם לסביבה אינטימית ומחבקת, מלאה במגוון עשיר ומופלא של ריחות וטעמים בקליק. באתר מתכונים נבחרים קלים להכנה, סרטוני הדרכה ידידותיים וטיפים מדהימים למטבח. רוצים להרגיש בבית? ליצור אווירה ייחודית שהיא רק שלכם? ליצור טעמים בכל הצבעים? אתם מוזמנים לבשל, לאהוב ולשתף מטבח שיכול להיות בקלות גם שלכם. תבשילים וחלומות, אתר אוכל אישי, ידידותי וטעים. מרגישים בבית.